סיפור על שני חבר'ה מירושלים. אחד מהם נקרא לו א' והשני ב'. א' יוצר איתי קשר ואומר לי, מודי, התרשמתי עם הסרטונים, אני רוצה להגיע לסיירת, אני רוצה להגיע אליך לאימונים. איפה האימונים? אמרתי לו, בהרצליה. יפה, הוא אומר, מתי אני מגיע, איך אני מגיע, שלחתי לו את כל הדברים, הנחיתי אותו, הוא אמר, אין בעיה, אני על זה, אני מגיע באימון הבא. ב', אותו דבר, פנה אליי, אמר לי, התרשמתי עם הסרטונים, אני רוצה להגיע לסיירת, איפה האימונים? אמרתי לו, בהרצליה, חוף הים. אמר לי, רגע, הרצליה, איך אני אגיע להרצליה? אמרתי לו, כמו ש12 חבר'ה אחרים מירושלים והסביבה מגיעים להרצליה. אז אמר לי, מה? אמרתי לו, כן, הם מאוד רוצים כמוך להגיע לסיירת, הם מוכנים להשקיע את המאמץ, את הזמן, את הכסף, את כל מה שכרוך בזה, והם מגיעים. אני לא יודע... זה רחוק לי, זה קשה לי. עכשיו אני שואל אתכם לגבי א' וב', מי לדעתכם יצליח? מי שמספר לעצמו, כמו א', הרצליה, קטן עליי, 50 דקות מירושלים, תחבץ, אני מגיע. או ב', שאומר, הרצליה, זה רחוק לי מדי, זה קשה, אולי אני אמצא משהו קרוב. אגב, שאני אומר לב', למה בכלל פנית אליי? אומר, אני יודע שאתה טוב ביותר. אז אמרתי, אוקיי, אז האם, עד כמה זה חשוב לך בין 1-10 להגיע לסיירת? אז אמר לי 10, אמרתי לו, תשמע, אם 10, בוא תוכיח. לא, אבל זה, עכשיו תשימו לב, יש אחד בפה ואחד בלב. אם אתה בא ואתה, הלב שלך נורא נורא רוצה משהו, אתה תעשה הכל בכדי להגשים אותו. עכשיו, איפה קל לנו להגשים אותו? כשאנחנו רואים חברים שלנו שעושים את זה. שאנחנו גדלים בסביבה ובבית שאומרים, הדרך להצלחה היא כרוכה במאמץ ובהשקעה, לאורך זמן, לא משהו חד פעמי. בקיצור, יש את א' ויש את ב', ואני מקבל את זה, אני רואה את זה כל שבוע. והכי מעניין זה שאתה רואה את זה מאותה עיר. כלומר, לא אחד מחיפה והשני מירושלים, לא, מאותה עיר, אבל כל אחד עם state of mind, עם דרך מחשבה שונה. אחד שרוצה להצליח, א', וב', שאומר לעצמו שהוא רוצה להצליח, אבל לא מוכן לעשות את המאמץ הנדרש. ברור לכם מי יצליח בחיים, ברור לכם. אני אומר לכם את זה כי אני כל יום נתקל בסיפורים האלה. עכשיו השאלה היא איפה אתם בסיפור הזה? האם אתם בסיפור של א', שהם מוכנים לעשות את ההשקעה ואת המאמץ, או בסיפור של ב', שכאילו רוצים להצליח, אבל מונעים מעצמם, ונמנעים בגלל שזה כרוך בהשקעה רצינית. ברור לכם מה התשובה, עכשיו השאלה היא במה אתם תבחרו. שיהיה לכם בהצלחה בבחירה ותזכרו, מי שרוצה להצליח צריך להשקיע. ביי ביי.